שאלה 17. בסרטוט שלפניכם חמישה מאוינים חופפים בעלי קודקוד משותף. זה קודקוד משותף. על פי נתון זה והנתונים שבסרטוט, כמה אלפא שווה? אלפא שווה לכמה? נעלו. בואו נסתכל לסרטוט מוגדל. יש לנו מאוין, אנחנו רואים המאוינים חופפים, זאת אומרת שהצלעות של כולם אותו גודל ואותן זוויות, אותן שורי זוויות. כלומר, הזווית הזו וזו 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 שוות. כמה זוויות יש לנו? 5. 360 מחלק ל-5, כי הזוויות זהות. 360 מחלק ל-5, או על הדרך נזכר בחילוק ארוך קצר. 36 לחלק ל-5 זה 7, נשארה שארית אחת, מצמידים אותה לפה, למספר הבא, 10 לחלק ל-5 זה 2. אז כל זווית פה 72 מעלות, 72. נזכור שבמאוין, אם יש לנו פה זווית 72 מעלות, הזווית הסמוכה לה היא משלימה ל-180, כלומר 108. אז זו שווה 108, וגם זו שווה 108. אז 108, 108 ואלפא ביחד הן משלימות ל-360. 360 פחות 108, פחות 108, אם נחסר ככה ונשתדל לעשות את זה במהירות, נגיע לזה שזה 144.